שלום לכולם, אני יסמין ליצקי, אני מלווה משקיעים באברטיס. התפקיד שלי בעצם מתחלק לשניים, ליווי משקיעים ישראלים שקונים נכס בארצות הברית, ותפעול ואופרציה מול הצד האמריקאי, חברות הניהול, חברות הביטוח והקבלנים. אז קודם כל מזל טוב, קניתם נכס בארצות הברית, בין אם זה הנכס הראשון שלכם או בין אם כבר יש לכם נכסים, זה שלב מאוד מרגש. מעכשיו והלאה אני אלווה אתכם בתהליך. קודם כל, חברת הביטוח. אני אשלח לכם הצעת מחיר, אבקש כרטיס אשראי, ואז אשלח את האישור לביטוח. אחר כך, או במקביל, נתקדם לשיפוץ. יש לנו קבלנים שונים שאנחנו עובדים איתם, ואני אעדכן בכל שלב במהלך השיפוץ, בין אם זה תמונות ועדכונים שונים במייל ובטלפון. השלב השלישי יהיה חיבור לחברות הניהול. אנחנו עובדים עם חברות ניהול שונות, ואני אוודא שאתם עובדים עם חברת הניהול שמתאימה לכם בלוקיישן של הנכס. אנחנו נלווה אתכם במהלך החודשיים-שלושה הראשונים לוודא שהשכר הדירה נכנס והכל עובד כראוי, וכמובן שאנחנו כאן לכל שאלה גם בהמשך.